אומרים רק מים. שמים בנדל, היה אפשר להגיד, זה לא דבר מיוחד במים, שנברא ככה. הם אומרים, אדרבה, אין לזה דבר חזק, אין להם כוח לעמוד על מקום אחד, אדם נדלים. עדיין לא צריך לברוא במים דבר כזה. אדרבה, כמו שאומרים, למה זה מוגבל? גשמי, זה מוגבל. או, האמת אבל לא ככה. האמת הוא, שזה שהמים נודלים, הטבע זה במים, זה נברא. מה פרשים? נברא דבר נוסף על עצמו מים. כאילו נגיד שהקדוש ברוך הוא ברא שני דברים. ברא דבר אחד, מים, ועוד דבר ברא, שהמים, שיהיה בטבע של מודל. זאת אומרת, אף שאת, למה נפקי מיני, כאשר היה החידוש הזה, שהמים עמדו כמו חמה. אם נגיד כאופן הראשון, שזה מסד גדר המים עצמם, עדיין החידוש הרבה יותר גדול. זה בניגוד לעצם המהות שלהם. אם אומרים אבל, שהמים מסד עצמם לא מוכרח שיהיה נדל. רק כשברוך הוא ברא עוד בריאה ככה. עדיין, אז לפועל, שהמים עומדים חמה, זה בניגוד למה? בניגוד לטבע שנתעסק בהם. אז זה לא חידוש גדול כל כך. אבל צריך עושה קל וחמר. מה הדוח בקריאת ים סוף? ששם אף שהטבע הזה במים, הטבע הזה שמים נוזלים, וגם כן נברא מחודש יש מים. וגם כדבר שנברא הוא מתחדש. מאיפה אנחנו יודעים? שהרי חיים מסבון נמצא בעצמו בלי רוח. זה לא פירוש, זה גדר הגשמי. גדר הגשמי, החיים מסבון נמצא בעצמו. רק שטבע מים הנקה. ואף על פי כן, למרות מה נמצא, שזה שמים נצאו כמו חמה, ובניגוד, רק מה, לטבע שנתעסק בהם. ואף על פי כן, מכיוון שזה בניגוד זה חידוש, אז היה צריך הרוח כל הלילה. אז בכל שום קל וחמר, בבריאת יש מאין, שלמעלה מהטבע, למעלה מהטבע לגמרי, ואף לא הפעל יצא מקריאת ים סוף. הלך אז כמה וכמה, שבסטלקת כחבר, מן הנברא חס ושלם, ישו הנברא להם ואפס ממש. אז צריך להיות כחפר בניפל תמיד לך יצא לקיים. Nein, Säge. Was? Nein, Säge. Jetzt nein, Säge. לא חמינות. יש כאן עוד כמה וכמה פרטים. טוב, נעזוב את זה מרשם בשיעור הבא. כי רציתי להגיד לכם, אני לא יודע עד כמה זמן, אני מקווה שעוד שבוע, או שבועיים לא יותר. תלמדו דלתתם, המיימר, איך מתחיל המיימר? ודוד עבדי. ודוד עבדי נוסע למולאילום. ובמלוקת ווב. נוסע לרטוב שלום בית. תלמדו לתת את המיימר הזה. כמעט יש לצד.